ישבה איתי בחורה. אני התחננתי, תפסיקי לעבוד שם, זה מפריע לו. הוא רוצה אותך במקום צנוע. לא, אני עשיתי תואר, ואני שילמתי על התואר, ואני השקעתי בתואר בני, ואני רוצה לממש את עצמי, ואת התואר שלי, שבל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 ב
התואר. תראה, לאחר שהיו לי הנחות, תקרא לזה באיזה שמות שאמרתי לזה, נקרא, מלגות, מלגות. היו לי מלגות, והיה לי מלגה, ומלגה של זה, ומלגה של פצועה, ומלגה של לא יודע מה, נכות במוח. לא יודע איזה מלגה היא קיבלה, והיא קיבלה גם משהו, את מלגה. כמה יצא לך התואר? 66,000 שקל. נו בסדר, 66,000 שקל, נו ותחליפי עבודה. לא, לא, אני לא, אני רוצה את התואר. אני רוצה להמשיך לעבוד בעבודה שלי. אבל זה מפריע לו, שיתמודד. אבל למה? מקום אחר, אני ארוויח פחות, וגם אני פחות יענה, ואני כבר, אבל מפריע לו. חבל, אתם 20-11 שנה, זוגיות יפה, למה להרוס? הוא ביקש, תכבדי. לא מתאים לו, כולם גברים סביבך, כולם שיהיו בריאים עם הטבעת נישואים שהטבעת זה רק כדי למשוך אותך ולא כדי שהוא להראות שהוא נשוי. אתה... למה? אתה צודק, אני לא אומרת שזה לא ככה, אבל החיים קצת אחרת, כבודו. טוב. 3 שנים עברו. לפני חצי שנה ישבתי איתה, פחות. הוא שם עליה מעקב של 3 ימים. החוקר אמר לה, מספיק לי 3 דקות. אבל כדי להביא לך יותר הוכחות, אני 3 ימים. היום היא מוכנה להיות עקרת בית. לשים תעודה בשירותים, להוריד את המים. היא מוכנה לחזור לשיחה אחורה, להגיד, לא מחליפה עבודה. אני לא יוצאת מהדלת של הבית. 3 ילדים. פרקה בית. הלכה עם הרופא. וגלתה בסוף שהרופא הזה היה עם חצי מהעובדות שם. והיא חשבה שהיא מצאה את אהבת חייה. והיא לא הבנה שהיא איבדה את אהבת הילדות שהייתה לה בבית. היא באה לשיעורים שלי היום במרכז. אומרת לי, הרב, תחזיר לי אותו. אני נשבעת לך, לא רוצה עבודה. אני, אם אני אעבוד, זה רק נשים ומבוגרות ואין בחורים. ויותר מזה, רבנו, אני מוכנה לבקר את בית. אני אלך ללמוד שפית, להכין לו כל הבישולים, אוכל, יהיה לו בית. המזגן יהיה בצבע יעלום ברוב שאני נטען, הוא יהיה נוצץ, תחזיר אותו. חרם, 3 ילדים. אומר לי הרב, אני עדיין לא אוהב אותה, עדיין פגוע, אבל אני אביא איזו היסטוריה. הלכתית אני לא יכול, מוסרית אני לא יכול למחול לה. כמה דיברתי איתה, בני, אולי 20 פעם. כמה הסברתי לה, בסופו של דבר אין אפוטרופוס לעריות, מקום עבודה עם גברים ועוד כאלה פלרטטנים וכאלה בחורים עם לשון חלקלקה כמו סכין טר, בסוף ישחטו אותך. הנה, ככה הלכה, לא הקשיבה, היום מוכנה לחזור אחורה.